התורה מדגישה, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. הקדוש ברוך הוא מבקש לקחת לי, לשמי, לשם שמיים, ולא כדי שיראו שנתת הצדקה. במילים אחרות, במעשה הצדקה לא הכמות היא העיקר, אלא הכוונה הטובה של המנדב. וכבר חז"ל אמרו, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. משל למה דבר דומה? היה בעיר של איזה עשיר גדול, יהודי, שחלה במחלה מסוכנת מאוד. והיה צריך לעשות לו ניתוח עם כמה רופאים ומומחים ופרופסורים, ורק בחול אפשר לעשות את הניתוח הזה. העלות של הניתוח הזה היא $500,000. כמובן שניסו לגייס את הכסף, וזה בלתי אפשרי, כל מה שאספו לא הגיע אפילו $5,000. מה עשו? ניגשו לעשיר אחד שהיה בעיר, ואמרו לו, תשמע, תעשה טובה, בוא, תעזור, פיקוח נפש. אמר העשיר, אין שום בעיה. אני מוכן לתת את כל הסכום. רק אני מבקש שתכתבו מודעות בכל העיר, על תרומתו הנדיבה של הנדיב הידוע, ואף אני מבקש שבכל שידורי הרדיו, בפריים טיים, יודו לי בערוץ המקומי ובבית הכנסת לעשות לי הנצחה, שהצלתי נפש מישראל. אני רוצה שיהיה לי חיי עולם הבא. הסכימו לתנאי ומיד עשו פרסום גדול, ובאמת היהודי נתן את הכסף והודו לו, וממש התייחסו אליו כאל כל המציל נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. בעיר אחרת היה יהודי מסכן שנתגלתה אצלו המחלה הקשה, והרופא ציווה עליו לקנות תרופה שתציל את חייו, ואם בתוך 3 שעות הוא לא ישתה את התרופה הזאת, הוא ימות. האיש רץ לבית המרקחת לפני שיסגרו, וכשניגש לקופה התברר שחסר לו 30 שקלים לקנות את התרופה. הבעיה היא שעומדים לסגור, זה כבר יום שישי, ואז הוא ייאלץ לחכות זמן יקר מאוד, ואם הוא לא ישתה את התרופה הוא ימות. מה עושים? התחיל לבכות. ראה אותו יהודי ושאל אותו, תגיד לי, מה קרה? אמר לו, תשמע, החיים שלי תלויים בתרופה הזאת, ואני לא מכיר פה אף אחד. אני באתי לבית מרקחת הזאת כי אין להשיג את התרופה הזאת בכל בית מרקחת. אמר לו, האיש, אל תדאג, הנה, קח 30 שקלים, תקנה מהר את התרופה. קנה את התרופה, איך שהוא יוצא סגרו את בית המרקחת, שותה את התרופה, ובאמת חייו ניצלו, וברוך השם, הכל היה בסדר. לאחר 120 של העשיר שתרם $500,000, הוא עולה לשמיים, והוא מסתכל, הוא רואה שביל ארוך, הוא מחפש לאן ללכת, עוצר איזה מלאך, אומר לו, תגיד לי, אני צריך לעולם האמת. אמר לו, תמשיך ישר, פה אתה תגיע. הוא ניגש, הוא רואה ספריות, מלא ספרים. מחפש איזה מישהו, סליחה אדוני, אתה אחראי פה? כן, מה אפשר לעזור לך? זה עולם האמת כאן? אומר לו, כן אדוני, פה זה עולם האמת. הוא אומר, תגיד לי, מה זה כל הספריות האלה? אומר לו, פה אפשר לראות כל מצווה שאדם עשה, מונחת פה בתוך הספרים האלה. אומר לו, מה אתה אומר? כן. ואם למשל אדם מציל חיים של מישהו, רואים את זה פה? אומר, לא, להציל חיים, תמשיך פה ישר הלאה. אתה תגיע לסוף הספרייה, אתה תראה מעין במה גדולה. על הבמה הגדולה יש ספר ענק. כל מי שהציל חיים, כתוב בספר הזה. הוא מהר, השיר הזה רץ, מגיע לסוף הספרייה, רואה באמת את הבמה, ומלאך עומד, אומר לו, סליחה אדוני, פה זה עולם האמת? אומר לו, בוודאי, הגעת למקום הנכון. אומר, תראה, זה הספר שכתובים בו כל אלו שהצילו חיים של בן אדם? אומר לו, נכון. אתה יכול בבקשה אדוני לבדוק אם אני כתוב שם? כן, בבקשה. מי אתה אדוני? אני פלוני בן פלוני.
בדק, הנה, באמת בתאריך זה וזה כתוב שנתת $500,000 והצלת נפש מישראל. ישר כוח גדול. אומר, תגידי, סליחה, אני רואה שאני לא ראשון. אתה יכול להגיד לי בבקשה, אני שני, מי הראשון? אמר לו, תמתין שנייה, זה פלוני בן פלוני. מה, אתה יכול לספר לי מה היה הסיפור של אותו בן אדם? הוא אומר לו, כן, נתן 30 שקל לבן אדם בשביל לקנות תרופה בבית מרקחת. העשיר נבהל. אמר, תגיד לי, אמרת שזה פה עולם האמת, כן? אומר לו, נכון, זה עולם האמת. אומר לו, תסביר לי בבקשה, איך אני נתתי $500,000 וזה נתן בסך הכל 30 שקל? איך יכול להיות שהוא נמצא לפניי? איפה ההיגיון פה? צחק אותו מלאך ואמר לו, ההבדל בינך לבינו הוא פשוט מאוד. הוא עשה את זה לשם שמיים, ואילו אתה עשית את זה עבור פרסום, המעלה שלו גדולה בהרבה משלך. השם רוצה את כוונת הלב, את כוונת הלב הכנה, זה שאומר הפסוק לי לשמי, ולא על מנת לזכות בפרסום. אחד המרבה ואחד הממעיט, זה לא מה שחשוב לקדוש ברוך הוא, בלבד שיכוון את ליבו לאביו שבשמיים.